האנרגיה של השלום שהיא נוכחת כל הזמן. ברגע שאנחנו מאפשרים לה להיות, היא תמיד קיימת, זה לא שאנחנו יוצרים את האנרגיה הזאת, זה אנרגיה שהיא קיימת, זה אנרגיה אוניברסלית שבעצם עליה נבנים דברים, או הסכמים או מלחמות, אבל האנרגיה הזאת אנרגיה שהיא קיימת כל הזמן. היא עוזרת להפריד דברים, היא עוזרת גם למזג דברים יחד. אז אנחנו עושים את המדיטציה של השלום, קודם כל בשביל עצמנו, שנוכל לאפשר למקומות בתוך עצמנו שרוצים שלום או רוצים איזושהי טרנספורמציה בפשטות, אז זה עם האנרגיה הזאת של השלום. אנחנו מתחילים ב-ID. אני רוצה היום, בגלל שהתחלנו בתחפושות וזה, לדמיין את עצמנו כמו איזשהו קד או גביע או משהו כזה. אוקיי? לפורים פשוט להתחפש לקד או לגביע או משהו שמכיל איזשהו כלי, ההכלה לאנרגיה של השלום. ולאפשר לאנרגיה שלום, של השלום מה-ID, לרדת ולמלות את הקד או את הכלי המסוים שאנחנו בונים בשביל האנרגיה של השלום. נותנים לה להתמלות. אחרי זה אנחנו ממשיכים לצ'קרת הלב. קשה לנו למצוא צ'קרת הלב, או קשה לנו להכניס פנימה את האנרגיה שאנחנו מרגישים מסביבנו. מה שאנחנו יכולים זה לנשום אותה פנימה. גם אם אנחנו נתקלים בקושי מסוים, אנחנו יכולים לנשום אל הקושי ולשחרר. ולנשום אל הקושי ולשחרר. אין לך, צחק אותך. האנרגיה הזאת פשוט עוזרת לנו לראות את הדברים בצורה אחרת. אם אנחנו רוצים לשלוח למישהו שלום, מה שאנחנו עושים, אנחנו פשוט חושבים עליו לרגע ומשחררים אותו. זה לא אנרגיה שאפשר לכפות אותה, אפשר להזמין אנשים. אנחנו, ברגע שאנחנו חושבים על מישהו, אנחנו מזמינים אותו או יוצרים אותו קשר עם האנרגיה שנוצרת פה, אנחנו שולחים איזושהי הזמנה. אנחנו יכולים לחשוב על בן אדם מסוים, על קבוצה מסוימת, על אזור מסוים, על הפלנטה הזאת שאנחנו נמצאים עליה, או all over the cosmos, universe, whatever. אוקיי, אבל יותר חשוב שהשלום יהיה בתוכנו, הוא בכל מקרה יוצא החוצה. שאלות, טענות, מענות.